נשבר לי הזין. פשוט נשבר לי. כמה עוד? לא מטפל. עוד שלוש חודשים. שעה חודשים. חלס. באמת, סרטון רציני עכשיו. אין לי זין לזה. לפעמים נראה לי שהשירות שלי יותר ארוך משל אחרים. אבל הוא לא. נמאס אחי, רוצה להשתחרר. לכבוש את העולם. כל כך הרבה שאיפות שאני עומד כבר להתפוצץ. הזמן עובר ואני מרגיש תקוע. מת להתחיל, הצבא אוסר עליי. עד עוד שנה אחי. אבא שלך שנה, טמבל. בינתיים ההזדמנות עוברות לי בין הידיים. תחושת בזבוז נוראית שלי ניצול עצמי, תוקפת אותי בערך פעם בשבוע. בינתיים אני תקוע באיזה פילבוקס מזדיין עם נוף לאל ערוב, ודואג שאף שערה מראשו של יהודי לא תיפול חלילה. מה יש לך, אתה שפה בבית? כן, אבל שכתבתי זה הייתי בצבא, נכון? נכון. עבודת קודש אנחנו עושים, כן? אבל עכשיו אני מדבר על איך אני מרגיש, אז לא ניכנס לזה. הרבה אנשים אומרים לי, אני זה לא מחכה לך הרבה באזרחות. מפחיד האמת. לא רוצה להשתחרר ולמצוא את עצמי, לא מוצא את עצמי. אני מת לאכול כבר את העולם, וכך יהיה. לפני כחצי שנה, סוף מוסמקים, התחלתי להעלות סרטונים לרשת החברתית פייסבוק. זה תפס. תפס לי טוב האמת. קיבלתי המון מחמאות. בקשות חברות. הודעות מבחורות יפות. אך ההודעות הכי משמחות היו הצעות למשחק. אני לא אשקרן, כן? משחק מעולם לא היה בין החלומות המרכזיים שלי. אבל התחלתי לצעות בזה יותר תוך כדי הסרטונים. מפורסם, תמיד רצית להיות. להראות את עצמי לעולם, לעשות כסף, להשיג המון בחורות יפות. ועכשיו יש לי הזדמנות. או שלא. צבא כפרה, תתעורר, תפספס את האודישנים, תתחיל הצעות יפות. תבטל על הסרטונים החזקים שבאמת רצית לעלות. אתה במסגרת צבאית, אחי. זה פוגע בתדמית של צה. רק עוד שנה, אחי. עוד מילה אחת נופך לתקת ראש. אתה לא יכול, אין לך נשק. כן. אבל שכתבתי את זה הייתי בצבא, נכון? נכון. אני גאה להיות מפקד בצבא הגנה לישראל. המסגרת הזאת נתנה לי המון. חברים חדשים. עצמאות. תביא תראייה נכונה יותר על החיים. בחורות יפות. מה הקשר, מה? בכללי הצבא עשה אותי יותר גבר ואין פה שום ויכוח. אבל שלוש שנים זה לא יותר מדי לאחד שכבר יכול לנסות את מזלו בעולם הגדול. מי אתה? מה אתה מגזים? מה אתה מול את הביטחון? בן אדם רוצה לנסות. אפשר גם להגיד שהמדינה לא נותנת לך מספיק בתור אחד שתורם למערכת. ובנוסף, זה הורג איתך גם לאחר שאתה משתחרר. שעדיף להיות ג'ובניק או משתמט, שמתחיל לדאוג לעתיד שלו כבר בגיל 18. גם אם זה נכון, וגם אם לא, מה שנכון הוא שהמדינה צריכה כל אחד ואחד מאיתנו. חנפיים, הוא עושה את זה בשביל הלייקים. אם לא אני אעשה את זה, מי יעשה את זה? אני! בסדר, אבל אתה זה אני. צוחק, מה? אז נדחה את השאיפות והחלומות, ונקריב עוד זמן יקר. רק עוד שנה, אחי.